בשלב הראשון, תוך כדי החלקה, נשארים יותר זמן על רגל אחת. פעם על רגל ימין ופעם על שמאל. בשלב השני מרימים את הרגל ליותר זמן וממקמים אותה מאחורי הגוף על מנת לשמור על שיווי משקל. ואת הידיים מושיטים לצדדים. יש להתאמן כך עם שתי הרגליים. בהמשך מרימים את הרגל גבוה יותר.